אוקיי, אז שלום לכולם, תודה שבאתם. אני אגיד שנייה כמה מילים ואז נתחיל, טוב? בטח. אז שלום לכולם. במסגרת כל ההדרכות, הלייבים, אז הגיע הזמן שאני אארח את המורה שלי היקר, אייל. אה, אני חושבת שיש הרבה מה ללמוד גם מהמסע שלו, חוץ מהניסיון בתחום של היוגה, בתחום של איך להתנהל עם קריירה, אם אפשר לקרוא לזה כך, בתחום היוגה, וקצת לשמוע על המסע שכולל הרבה דברים שלא מדברים עליהם ולא מספרים לנו עליהם, אנחנו לא צופים אותם, אם זה שחיקה, אם זה תחרות, וכל מיני כאלה דברים שהם קצת צריך לאשר אותם גם עם ראייה יוגית. ואני לומדת המון מאייל, ואני שמחה להביא אותו לכאן שגם יספר לנו וישתף, וגם הזדמנות לשאול אותו שאלות. אז תודה קדימה. ליה. אני רק חייב לומר שליה, לפעמים התלמיד שלך עם הזמן הופך להיות המורה שלך, וזו מערכת יחסים נורא יפה, שבעצם לכל אדם יש מה ללמד אותך. אז בעצם ליה מלמד אותי קצת על העולם הזה שאני פחות טוב בו, ואני מלמד אותה כנראה בעולם שאני יותר מנוסה. אז פה יש איזה הפריה הדדית, גם בין מורה לתלמיד, אבל נדבר על זה קצת אחר כך. אז רגע, אני, רגע. שאלות יהיה הכי כיף בסוף. נכון, נשאיר זמן בסוף לשאלות? כן, כן, נכון. אוקיי, מעולה. ומה שכתבתם, השאלות שכבר נכתבו, אפשר, אני יכול לענות עליהן אחר כך. כן. אז אני הכנתי כמה שאלות אליך, אייל, נראה לי שזה יהיה הדרך המעניינת לעבוד אוקיי, ככה. סבבה. אה, אני רק אספר משהו קטן. אני, הרקע שלי, אני יוצאת בשאלה, ואחד הדברים שמאוד הרתיעו אותי כשנחשפתי לעולם היוגה זה באמת כשנתקלתי בקבוצות קבוצות תרגול שהתלמידים הופכים להיות סוג של מעריצים של המורים וכרוכים אחריהם, סוג של גורואיזם כזה, וזה נורא הרתיע אותי כי באתי מעולם שזה חלק מהחיים שם, וזה מהמם. טור, עשה לי כזה פריחה. ודווקא אני חושבת שכשחיפשתי מורה ליוגה, התחלתי כזה לקרוא באינטרנט על כל מיני מורים, ונתקלתי באיזה כתבה שסיפרו עליך, והציגו אותך כמו בן אדם כזה מרדן. וזה מה שמשך אותי, אמרתי, אוקיי, אני אבוא ליום הפתוח ונראה מה קורה שם, ואני חושבת שזה משהו שקצת חסר. כשבאים לעולמות הרוח, חסר לאנשים איזה, להטיל ספק, ולהתחיל לחשוב לבד, אפילו שיש מישהו שיודע יותר טוב ממך. ואני הייתי שמחה לשמוע כן, ממך ככה על המסע שלך, איך אתה התחלת, מאיפה אתה הגעת. אוקיי. למדת מפטאבי ג'ויס, זה מאוד מעניין. יש אשמח לי דווקא לשמוע. סיפור נורא חמוד על, בעצם על הערצה עיוורת לפטאבי ג'ויס, אני אספר את זה תכף, אבל כן, אני רק על עצמי לספר את דעתי, אז אני אעשה את זה מהר. אז אני התחלתי לתרגל בשנת 97, אחרי הייתי בקבע שנתיים, והגעתי לניו יורק סיטי, חושב שהתחלתי להתבלבל, או הייתי במצב נפשי לא באמת מאוד טוב, וגם בצעירותי הייתי שחקן כדורסל. אז נורא עניין Mhm. אותי פתאום לעבוד עם הגוף, עבדתי במסעדה, ומישהי הציעה אה, ללכת לנסות יוגה, והלכתי לשיעור יוגה עם חבר, ונורא צחקנו כי לא הגענו לרצפה וכולם היו נורא גמישים, וצחקנו נורא, מההתחלה זה נורא מצא חן בעיניי, אפילו ברמה כזאת שאיזה חבר שאני מכיר שאל אותי פעם, תגיד, אתה זוכר את הרגע שנדפק לך הראש עם היוגה הזאת? ואז אני חושב שחיפשתי רגע כזה שאני יכול להגיד, זה שבעצם עליתי במדרגות לסטודיו ליוגה והיה את הריח של נג צ'מפה וזיעה. זה נג צ'מפה וזיעה. וזה איכשהו ריח, זה דבר מאוד בסיסי, זה ממש, לא יודע, הרגשתי בבית, התחלתי להתרגל די הרבה. מי שמכיר ג'יבה מוקטי יוגה בניו יורק, דיוויד לייף ושרון גנון, הם היו המורים שלי הראשונים. ואז מאוד, מאוד עשה לי מאוד טוב, התחלתי להתרגל 5 פעמים בשבוע. אפילו קצת מייסור, ואז שאלתי את המורה שלי, דיוויד לייף, איך להמשיך, והוא שלח אותי למורה שלו, שזה טאבי ג'ויס. נסעתי להודו, למייסור, הגעתי נורא נלהב, אה, לא ידעתי כלום. הוא נורא אהב את זה שלא ידעתי כלום, באתי ממש בלי שום ידע, בן 23 חצוף, שהוא גם אהב את זה, ובאיזשהו מקום הוא התחיל ללמד אותי ברכות לשמש, ואז תנוחות עמידה, ואז תנוחות ישיבה, הייתי אצלו חצי שנה, ואז חזרתי לניו יורק ועשיתי קורס מורים בג'יבה מוקטי, אצל המורים שהם הכירו לי את היוגה.
כשהייתי במייסור פגשתי עוד מורה שנקרא ריצ'רד פרימן, סיפור ארוך, אבל אחרי שסיימתי קורס מורים בניו יורק, שם למדתי ג'יבה מוקטי והתחלתי להיות אשטנגיסט. זאת אומרת, למדתי אצל דיוויד לייף ושרון גנון קורס מורים באשטנגה, ותרגלתי את אדי שטרן, אם מישהו מכיר, אשטנגה מסורתית, הפכתי להיות אשטנגיסט, 5 בבוקר, כל מה שזה אומר, ואז נסעתי לקולורדו, לריצ'רד פרימן, שנחשב למורה מאוד טוב, הוא מורה נהדר, הוא המורה שלי העיקרי, ובעצם אה, הייתי אסיסטנט שלו, הוא השפיע עליי רבות, אחרי שבעצם למדתי אצלו, הוא דיבר המון אנטומיה, והאנטומיה שלי הייתה חלשה, אז חיפשתי להרחיב את הידיעות שלי באנטומיה, למדתי בבית ספר לרולפינג, איזו שיטת טיפול, שמעתי שהם אנטומיסטים טובים, ולמדתי אנטומיה בבית ספר לרולפינג, ומאון לאון איכשהו זה סקרן אותי, אז למדתי שיטת טיפול, באותו בית ספר שנקראת רולפינג, שזה שינוי מבנה הגוף על ידי פאשיה, הוא מדבר על שנת 99, שהפאשיה לא הייתה כל כך פופולרית, אבל התחלתי גם לטפל וגם ללמד, בבולדר קולורדו. סיפור ארוך, אבל התאומים נפלו, מצאתי את עצמי בלונדון, בסדנאות של פטאבי ג'ויס, ונשארתי בלונדון, למדתי בלונדון בקורס שנקרא יוגה תרפיה, והיינגר, וקרניאל סקרל, עוד שיטת טיפול, המשכתי ללמוד, בקיצור נורא אהבתי יוגה, המשכתי ללמוד, הייתי 7 שנים ככה אחרי מורים, ואז חזרתי לארץ, ופתחתי את סטודיו פרנה יוגה, עם חבר שהגיע מניו יורק, עם ראם, שהגיע מניו יורק, פתחנו את אני יודע, אפשר לומר, הסטודיו הראשון לויניאסה, הבאנו את הבשורה מניו יורק או משהו כזה, ויניאסה עם מוזיקה, זה היה דברים כאלה ניו יורקים, ואחרי זמן, אחרי איזה שנה, אני הייתי די צעיר, ראם מבוגר ממני, הוא רצה דברים אחרים, אני רציתי עוד, לנהל עסק היה גדול עליי, אז פתחתי סטודיו מאוד קטן, עזבתי את פרנה יוגה, פתחתי סטודיו קטן בשוק הפשפישים, בלב שוק הפשפישים, שזה היה קצת טעות, מקום מאוד רועש, אבל התהווה שם סטודיו ממש ממש מדליק, ואז התלמידים ביקשו ממני לפתוח קורס מורים, ופתחתי קורס מורים בשנת 2008. מאוד מאוד התגלגלתי, פתחתי עוד סטודיו, שנקרא לוטוס יוגה, ניהלתי את שניהם, בו בזמן נולדה לי בת. ניהול הסטודיו היה ממש קשה לי, רציתי ללמד אבל ניהלתי, ועד בשביל שלב אחד לעשות שינוי, סגרתי או מכרתי את הסטודיואים, נפטרתי מהם אפשר לומר, ואז נסעתי ללונדון, חייתי בלונדון עם המשפחה 5 שנים, ואז חזרתי לארץ, ומאז אני מלמד ומטפל. אני חושב שזה 2 כובעים, זה משהו שאני גם נמיץ לכם אחר כך, שבעצם יש לי גם הוראת יוגה, שלפעמים היא נורא מעייפת, ואז כשאני מאוד עייף מהוראת יוגה, אני משחק עם להשקיע יותר בטיפול, להשקיע יותר בהוראת יוגה, זאת אומרת 2 כובעים, לדעתי זה דבר שהוא נחוץ, זאת אומרת, אך ורק ללמד, למורים ליוגה אין פריבילגיה של שנת שבתון, ללמד זה דבר שהוא, באיזשהו שלב הוא מתחיל להיות מעייף, אז אני חושב שאם אני כבר ממליץ לכם המלצה זה שיהיה לכם אולי עוד כובע, עוד עבודה, לא רק ליוגה, כדי שבאמת לא נשים את כל הדברים על ההוראה, כי ההוראה יש גבול כמה אפשר ללמד. אני חושב שלימדתי 4-5 שיעורים ביום באיזשהו שלב, למשך תקופה זה פשוט גומר, והיוגה מתחילה להיות, אתה כבר לא יכול לשמוע את עצמך מדבר. אתה יכול להגיד כמה דברים על באמת הנושא הזה של שחיקה בהוראה, או אפילו שחיקה, אני שומעת את זה הרבה ממורים ליוגה שמדברים איתי על דווקא כאלה שיש להם סטודיו גדול ומצליח, שחיקה מהניהול של הסטודיו, ואז כן. יש את החלק שנהנים ממנו ללמד, כן. ואת השחיקה מהניהול. נכון, נכון. אני חוויתי בדיוק אותו דבר, אני חייב לומר, זאת אומרת, לא עשיתי קורס בניהול, זאת אומרת, אקסלים וכספים וניהול, זה משהו שאני יודע, בצבא הייתי, whatever, הייתי קצין, אבל זה לא דומה לניהול של סטודיו, ובעצם אני לא מומחה ניהולי, ולמדתי את זה בדרך המאוד קשה, איך לנהל, וזה קשה מאוד להחזיק עוד פעם, גם אתה המנהל של הסטודיו, וגם אתה בעצם המורה בסטודיו, וזה דבר שמתנגש בעיניי. הבעיה בסטודיו ליוגה, שהמתח רווחים הוא כל כך נמוך, שקשה מאוד לקחת מנהל טוב ולשלם לו הרבה כסף, שהוא ינהל. ובסופו של דבר זה למצוא איזשהו, אני חושב, בלנס מאוד עדין של ניהול לעומת לימוד, בכמות שמתאימה לך או לך,
כן, וזה דבר שאני לומד אותו עד היום, זאת אומרת, צריך פיינטיונינג כל הזמן. כן. אבל זה מתחבר גם למה שאמרת, למצוא עוד את המקור הכנסה, אם זה מהיוגה, נדבר עוד מעט על אונליין, או אם זה ממקורות של טיפול, ואז לחלוטין, אפשר לא לבנות רק על זה. זה באותו סגנון, זה באותו תחום, אבל אני חושב שתלמידים באים אליי ואומרים לי, אני רוצה להיות מורה ליוגה פול טיים, אני אומר להם, תשמור את העבודה שלך, אם אתה יכול לעשות חצי פארט טיים, את זה, ופארט טיים יוגה, לאט לאט תתקדם ותראה מה זה אומר ללמד פול טיים, כי כשמסיימים קורס מורים ליוגה, לא יודעים מה זה אומר ללמד פול טיים, אתה לא יודע מה זה אומר מבחינת ההנאה שלך, מישהו יכול לבוא לקורס מורים, להגיד, אני רוצה להיות מורה ליוגה. אתה לא יודע אם אתה רוצה להיות מורה ליוגה, כי עוד לא ניסית להיות מורה ליוגה, אז אני חושב שזה עניין של, עוד פעם אני אגיד לאט לאט, זה לוקח זמן אה, שזה מתחיל לגדול אצלך הדבר הזה, או התשוקה הזאת ללמד, זה לוקח לזה זמן עד שזה מתגלה, אני חושב. נכון. איך וזה עוד פעם, אתה... זה up and down. מהמם, אוקיי. אני חוזרת רגע לנושא של השחיקה, איך אתה זיהית, או איך אתה ממליץ לאנשים ש, לזהות, ש, זה מגיע, טוב, לפני שזה ש, ש, מגיע. אין לפני שזה מגיע, זה מאוד קשה. כן. לפני שזה מגיע, אתה פשוט לא רוצה ללמד, אין לך כוח לקום ללמד, אתה פשוט עייף, אתה לא רוצה ללמד, אתה סוג של דיכאון קטן כזה, אבל אני חושב שהדוגמה הכי טובה שאני נותן, אה, אני נוטה לפעמים שאני מתוסכל ועצוב, אני מתעצבן, כל אחד התגובות הרגשיות שלו, וכשאני שומע שאני אומר לתלמיד, שים את הרגל ליד היד, ואז הוא לא שם, כי זה תלמיד, ככה זה תפקידו, שאני אגיד לו כמה פעמים, אז אני אומר לו, שים את הרגל ליד היד, ואז הוא לא שם, אז אני אומר לו, שים את הרגל ליד היד. אני קולט שאני עצבני ולא נעים, ואין לי כוח אליו, וזה סימן, זה כבר אחרי, כן? אבל כשזה מתחיל, אני יודע שאני כן. אני במקום שאני צריך לחשוב מה לעשות, כי אני עכשיו קצת שחוק. אז מה אתה עשית כדי להתמודד עם השחיקה הזאת ברגע שזיהית את זה? אז שני דברים. אחד, כל מורה יודע, אני חושב שכולם פה הם תלמידים, כולנו תלמידים, אז הדבר הראשון לפנות אליו זה פשוט ללמוד, ללכת ולקבל השראה. בכל תחום, זה יכול להיות בכל תחום, כל תחום שבעצם אולי אפילו לא שקשור ליוגה, אבל הוא מצית את ההשראה, אני אקרא לזה, שמצית השראה בך, זה הזמן, זה הזמן לחפש אותו. מהמם, זה אחד. הדבר השני זה, כמו שאמרתי, אולי לחפש ערוץ אחר ולהפחית בכמות, כי הרבה פעמים זה עניין של כמות. אם אני מלמד 20 שיעורים בשבוע, אני מלמד 10 שיעורים בשבוע, ואם אני שחוק, אני מנסה להוריד אולי עוד עצה שאני חושב עליה בו זמנית. באיזשהו מהמם, שלב שאני מאוד עייף, אני לוקח רק את השיעורים ורק את התלמידים שקל לי איתם. אם יש תלמיד שמאוד קשה לי, ובעצם אני נאבק, אתם בטח מכירות את זה או מכירים את זה, שיש תלמיד שקשה ללמד אותו, הוא עושה טריגר, הוא מקשה, הוא שואב לך את האנרגיה, הוא לוקח, קשה לך ללמד אותו. אז במקומות שאני חלש, אני מוותר, לצערי אני צריך לוותר על האנשים שקשה לי איתם, כשאני חזק אני יכול לקחת אותם, אבל יש איזו חולשה כזאת, אתה כבר אין לך מה לתת, אז קל מהמם, יותר לתת לתלמידים שהם נעימים לך. וזה דבר מאוד פסיכולוגי, אינדיבידואלי, אבל יש תמיד את אלה ואת אלה, אין מה לעשות, זה טבעם של תלמידים מהמם, ושל מורים. מישהי כתבה פה על שיעורים פרטיים, גם שיעורים פרטיים וגם אפילו סטודיואים, זאת אומרת, אני חושב שתחילת הדרך של כל מורה זה ללמד אני קורא לזה ג'ימים מעופשים. התחלתי ללמד בג'ימים מתחת לאדמה בקולורדו, באמת הייתי נוסע לדנבר, לכל מיני חורים ללמד, כי אני מורה מתחיל. אז באיזשהו שלב שאתה אולי, יש לך את הנקודת מבט, אז הייתי אולי יכול אפילו להפסיק את המקומות שקשה לי ללמד שם, או לא משלמים מספיק, כדי לשמור את האנרגיה למקומות שבהם או משלמים יותר, מהמם, שזה גם כן אינסנטיב, זה אינסנטיב טוב, אין מה לעשות, כן, או מקומות שקל לי להיכנס אליהם בבוקר וללמד שם, ויש אווירה נעימה וקלה, אז אני משאיר אותם. מהמם, לא להגיד כן להכל, זה אולי הסיפור, כדי לברור באמת את מה אני מסוגל ללמד, או מה קל לי ללמד, מהמם, וככה שאני עייף, אני יכול באמת לעשות בחירות. כן. אוקיי, זה גם מוביל אותי לשאלה ולנושא הבא, שאתה קצת נתת לי על הראש בקטע הזה של התרגול אני, האישי, שאי אפשר לוותר על זה בתור מורה ליוגה.
אז איך אתה אני הולך מציע? להגיד משהו קשה, אני תמיד אומר אותו, וכולם פה טוב שישמעו. מי שלא לא מתרגל, לא צריך ללמד. זאת אומרת, אם אתה לא מתרגל ואתה מתרגל עם התלמידים, משהו לא עובד, אין לך זמן להתרגל בעצמך, אסור לך ללמד. ממש ככה. עכשיו, מה זה תרגול? זו השאלה. אם תרגול זה 2.5 שעות בבוקר, ב5 בבוקר, לא. תרגול הוא פשוט זמן ביום. לפעמים, עכשיו שיש לי ילדים, זמן שלי קצת פוחת, אני לא יכול לשחק כל היום ביוגה, אבל אם אתה מתרגל שעה, זה אחלה. גם שלושת, אפילו, קשה להגיד בזמן, אבל את צריכה לתת זמן לתרגל, לקרוא, וקצת למדות, כדי שיהיה לך מה לתת, או כדי שזה יישב בתוך הגוף שלך ובתודעה שלך. אז מהמם. חייבים להתאמן, ולכן אני ממש חסיד של בעצם, אם אתה לא מתאמן, אין לך מה לתת. איך אתה מצליח לשמור על זה? אתה כבר הרבה שנים מתרגל כל יום, וגם כן, התרגול משתנה, אבל איך אתה מצליח? יש לך איזה עצה איך לשמור על זה? כן, זה יהיה קצת טריקי. פשוט תתרגל כל יום. אפילו אם לא בא לך, אתה מתרגל. זאת אומרת שזה כמו חוק כזה, אה, כי עם הזמן אתה מתחיל להכיר את המיינד שלך, ואתה יודע שהמיינד לפעמים אומר לך, כמו שכולכם, כולנו מכירים, לא, אל תתאמן, אין לך כוח, אתה עייף, אין לך זמן. יש דיבורי מיינד. מרוב שהזקנה כבר, אני מכיר כבר את הדיבורים האלה, ואני ניגש למזרון עם כל מה שיש. זאת אומרת, אפילו עם הרעש הזה שלא בא לי להתאמן, אני לוקח אותו למזרון. זאת אומרת, לקחת את המזרון בכל מקרה. מהמם. דבר שני, להקל על עצמך, על עצמך. אם זה, אין לך מוטיבציה, מוזיקה, להתחיל רסטורטיבי, לעשות שוואסנות, להתחיל במשהו מאוד מאוד עדין שהוא לא, אולי לא מצריך הרבה מאמץ, ומשם לפעמים גדל באותו יום תרגול ארוך וטוב, ולפעמים לא גדל, אבל לקחת את זה למזרון כל יום. זאת אומרת, אני אומר, מזרון פתוח, ניגשים אליו, ומה שיוצא יוצא. אבל לגשת אליו כל יום, זה אני חושב שנורא חשוב. אוקיי, שאלה מעולה. מה דעתך על מתן שיעורי יוגה בבית הלקוח תלמיד? אני חוזר בוא על השאלה. נשאיר את זה רגע, סליחה, רק בסדר? בשביל הרצף, אני בסדר? שומעת אני אענה על זה חוויות. אחר כך. כן. אני רוצה רגע עדיין לדבר על הנושא של התרגול האישי, כי זה באמת משהו שאני פוגשת גם כשאני מלווה מורות, אז ואני רואה שאין להם מוטיבציה לדברים מסוימים, את מתרגלת כל יום, וזו השאלה, הרבה פעמים התשובה היא לא, התרגול שלי, אני מלמדת. ואני חושבת שזו טעות מאוד נפוצה, שכשאת מלמדת את לא מתרגלת. טעות זה understatement. אם אני, אסור לתרגל בשיעור, זה לא תרגול. את מדברת עכשיו, אני אגיד עכשיו עוד משהו קשה, אני רואה הרבה מורות שהן עושות תרגול על המזרון, ולא מסתכלות על התלמידים, לא רואות טעויות, לא מתקנות, פשוט מתרגלות על המזרון ולא זזות ממנו, וזה בעצם זה בעיה בהוראה בעיניי. מורה צריך להסתובב, מורה צריך לתקן, גם לא להדגים הרבה, כי הדגמה יכולה לעשות לך פציעה, כי אתה לא, למה זה לא תרגול? כי אתה לא עם עצמך, אתה עכשיו החוצה, והתרגול הוא תרגול פנימה, אז אתה חייב להיות לבד, או בשיעור, אבל אתה חייב להיות עם עצמך, ולכן תרגול חייב להיות מופרד משיעור, לגמרי, זה לא, בכלל לא קשור אחד לשני. כן. שוב, כולנו מתרגלים תוך כדי שיעור, וזה כיף, אבל זה לא תרגול, זה רק, איך אומרים לזה, רק אם אני מלווה את השיעור, אני לא מתרגל עכשיו. מהמם. כן. שוב, אז זו דעתי, כל אחד יעשה כמובן מה שמתאים לה, אבל אני חושב שתרגול צריך להיות מופרד משיעור יוגה, ואם אני זוכר מקורס מורים שלי, זה היה אפילו אסור. זאת אומרת, אסור לתרגל, כי אתה צריך להכריח את עצמך להסתובב, ולהכריח את עצמך להסתכל ולראות טעויות וללמוד טעויות, ולתקן את התלמידים שלך, ואז השיעור הרבה יותר מתודי. מהמם. מה? כן. נכון. אולי אני אספר רגע, פשוט, הסיפור הזה לא עוזב לי את הראש, אני חושב, מקודם דיברנו על הערצה למורה. נכון. אני כן. רוצה לספר על זה רגע סיפור קטן, וככה אולי לצאת רגע מהאזור הזה של השיחות, מהמם. של השאלות שלנו. אז הגעתי לפטאבי ג'ויס, וראיתי מחזה מטורף, כמו שאמרת לי, שזה מאוד זר, אנשים קופצים לפטאבי ג'ויס על הרגליים, אתם מכירות את זה? קופצים, נוגעים ברגליים, ואז נוגעים בעין השלישית. זה מנהג בהודו, רק שתדעו, למורה לאומנות, להורים שלך, למורים שלך, אתה נוגע להם ברגליים, ואז איכשהו מברך.
מי שמכיר את המנטרה של אשטנגה יוגה, ונדה גורונם צ'רנרה מידי, אני מודה לרגלי הלוטוס של המורים. זאת אומרת, רגלי המורים זה סוג של הבעת תודה. וכולם קפצו לפטאבי ג'ויס על הרגליים, ואני ישראלי ויהודי, ואני לא קופץ לאף אחד על הרגליים, ואני לא עושה דברים כאלה. ואז חזרתי לחדר, הייתי המום מזה, כן? חזרתי לחדר, ואז מישהי הסבירה לי את זה, שזה מנהג, ולמה לא תנסה ותראה איך אתה מרגיש, ויום למחרת, כמו איזה תלמיד טוב, קפצתי לו על הרגליים, ונגעתי בכפות רגליים, אמרתי לו תודה גורוג'י, והלכתי לחדר, ושאלתי אם הרגשתי משהו, ואמרתי, לא מרגיש כלום, כלום. ומאז אותו יום, הייתי מגיע אליו, לא קופץ על הרגליים, נותן לו מכה על הכתף, כי הייתי צעיר וחצוף, גורוג'י, thank you very much. ואז הוא היה רואה את זה, הוא כל כך אהב את זה, כי באמת לא, לא נגעתי לו בכפות רגליים בסוג של כזה הערצה עיוורת, אלא באמת התחברתי לאדם ואמרתי לו תודה רבה, אני לא עכשיו מעריץ אותך, אני מודה לך. כי לפעמים בהערצה יש משהו שהוא, שמים את המורה במקום נורא גבוה, ואת עצמך במקום נמוך, זה לגיטימי, זו התחלה בדרך כלל, הערצה או האהבה נורא גדולה, אבל כולם אנשים, וכמו שאתם יודעים, פטאבי ג'ויס הוא עשה המון טעויות, ואין מורה ליוגה שלא עושה טעויות, ואין כזה דבר, מישהו שיותר טוב ממך. אתה מעריך אותו, אבל הוא לא יותר טוב ממך, ואז אין את המעמדות האלה, עדיין יש כבוד נורא גדול למורה, אבל אין הערצה עיוורת, שזה... אני חושב שהרצתי שהייתי צעיר, ועם הזמן הבנתי שכולם אנשים ויש להם פולס, והתבגרות זה להכיר בבעיות גם של המורה, ולאהוב אותו למרות שהוא כזה. כן, הבעיות הן בעיות סבירות, בעיות סבירות. אנחנו מדברים על פשעים, מדברים על בעיות סבירות, כולנו אנשים וכולנו טועים, אבל זה לקחת את זה בקונטקסט הנכון, ולא לתת לאיזה קונטקסט שהוא... זה סוג של שיגעון, כמו התאהבות. כן. אוקיי. אני רוצה באותו נושא להביא שאלה מתוך השאלות של רוני, על הקשר באמת בין המורים לתלמידים. זה הרי השתנה והתפתח לאורך השנים. כן. היא שאלה קודם כל איך אתה ידעת שהגעת למורה שהוא נכון עבורך. ו... אוי, שאלה מאוד קשה וטובה. אמ, היה לי מזל, דבר ראשון. באמת, היה לי המון מזל, ובגלל שאני, אחת מהבעיות שלי בתור אדם, זה שאני מאוד ביקורתי. מהמם. אז זה עשה, כל פעם שפגשתי מישהו, זה היה טיקינג, המון המון משבצות בשבילי כדי שאני אוכל להתמסר, גם אולי בגלל שאני לא מתמסר בקלות, לא כנראה. אה, ואני חושב שהיה לי מזל ופגשתי מורה ששלח אותי למורה ששלח אותי למורה, ובעצם אני די מהבטן הרגשתי שזה טוב לי או לא טוב לי. ואני אתן מהמם. רגע עוד פעם דוגמה, פשוט ראם במצב, השותף שלי מפרני יוגה במצב מאוד גרוע בבית חולים, ואני זוכר שזה מה שעובר עליי בחיים עכשיו, אז אני רק אחלוק סיפור עליו ועליי. אז הוא למד גם בניו יורק, בשנות ה-90, שזה היינו מוזרים, ואז הגיע מרק וויטביל, שזה מורה בכיר, לתת הרצאה, והוא נתן את ההרצאה, ואני ראיתי הרגשתי שהוא מיני מדי, ואני לא מתחבר למה שהוא אומר, והוא היפי מדי בשבילי, whatever, לא, ממש לא התחברתי, אפילו לא אהבתי. והלכנו ביחד, וראם אומר לי, וואו, מצאתי את המורה שלי. ואני אומר, זה הפוך מהמורה שלי. ובעצם אפשר לראות שהבחירה או המשיכה היא מאוד אינדיבידואלית. אני רק אספר לכם שהאהבה שלכם לאיזה מורה היא מאוד אינדיבידואלית, והיא מעידה משהו עליכם ועל המורה. אז באיזשהו מקום כל אחד יש לו את המכסה לסיר שלו, כל אחד יש לו את המורה שיתאים לו כנראה. אבל אני חושב שהדבר היחיד שמאוד מעניין אותי אצל מורה, זה שיהיה בן אדם. שהוא ידבר איתי בגובה העיניים, שאני אצליח להאמין לו, אבל זה משהו פנימי כזה, אני לא יכול, איך מתאהבים במישהו? זה כזה פתאום, קשה להסביר את זה, או לפרק את זה לגורמים, אבל זה איזושהי תחושה פנימית, שאני כל הזמן צריך לבדוק אותה, אבל זו תחושה פנימית שאני מנסה לראות מה יש בה, איזו משיכה מסוימת, לראות מה היא אומרת. לא יודע. אוקיי. ובנושא של דובר לאחרונה על הנושא של הגורואיזם, גורואים שניצלו את הכוח שלהם. איפה מבחינתך עובר הגבול בין
מורה, כי יש איזו חשיבות למורה דרך ולתת לו, וקצת, יש חשיבות גם לקנייה הזאת. כמובן, כמובן, כמובן. אני חושב שהמסורת של היוגה מדברת על יחסים בין מורה לתלמיד, כמו שמדברים עליו בתור הפרמפרה, הליניאג' של מורה ותלמיד, כי אי אפשר ללמוד יוגה מספרים, אתה חייב מורה, והמורה חייב, דבר ראשון, אני חושב שעם מורה צריך ריליישנשיפ, זאת אומרת, זה לא נגמר רק בלימודי היוגה, זה ממשיך לריליישנשיפ, כי אני לומד ריליישנשיפ, דרך האינטראקציה עם המורה שהוא כמו משקף עבורי את מי שאני. זה תפקיד של מורה וגם ביחסים זה מה שקורה. אז אני חושב שכן צריך מורה וצריך להתמסר למורה אחד ולא ללכת ל10 מורים כדי לפתח. זה כמו, שאלו את פטאבי ג'ויס, מה אתה אומר על זה שיהיה לי 2 מורים? אז הוא אמר, one wife is enough. זאת אומרת, relationship, אתה לא יכול relationship עם כמה וכמה אנשים, או שכן אפשר, פוליאמורים למיניהם, אבל מערכת היחסים צריכה להיות עמוקה. זה אחד. התפקיד של המורה, אם אני רגע נכנס לזה, זה לשמור על התלמיד, לשמור, כמו הורה. הוא גם משקף, הוא בעצם אמור להיות מראה נקייה עבור התלמיד, לא לעשות פרוג'קשן, וגם להראות לתלמיד כמה הוא בעצמו גורו, או כמה הוא בעצמו אטמן. עכשיו, כוח משחית, כולנו יודעים, זאת אומרת, כל מקום שתראו את זה, זה כוח הוא משחית. ולצערי, כמו שהפסיכולוג שלי אמר, אתם המורים ליוגה הכי מסוכנים, הם גם ערומים בפניכם, וזה גם אין חוקים, זאת אומרת אין אתיקה. יש מגע, יש אירוע מסוים, ואין אתיקה. וזה מקום מאוד בעייתי, גם יחסי מרות, מורה תלמיד, הרבה אנשים מתבלבלים, והפשעים הם חמורים נורא, כי אנחנו עוסקים בענייני נפש, אז הפשעים הם מאוד מאוד גדולים, גם בעולמות הפסיכולוגיה, אבל בעולמות הפסיכולוגיה זה יותר מעוגן בחוק, וביוגה אין כל כך חוקים, ואנשים מכופפים אותם קצת לעצמם, ובדרך כלל מסתבר שזה הרבה גברים, גם נשים, אבל הרבה גברים משתכרים מהכוח ועושים פשעים, זה פשעים, זה דבר נורא לעשות לדעתי, כי זה נורא פוגע ברמה מאוד חמורה באמון של האדם, זה בעצם זה כולנו גם, מבינות. זה גם פוגע בתהליך של הבן אדם, כי הוא זה, מייחס. זה, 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 זה פגיעה בליבו, זה, עוד פעם, בקרמה שלנו, יש לנו כל מיני מהמורות, אז אם פגשנו במורה כזה, חווינו כזאת חוויה, אנחנו הולכים ללמוד ממנה, זאת אומרת, זה חלק מהתהליך שלנו גם כן בלמידה. זה, אני חושב שזה שחור ולבן פה, אין אפורים. אני תמיד אומר, אנשים מכירים בסטודיו יוגה, מורים ותלמידים נפגשים, אבל יש גבול שהוא מאוד ברור, וצריך להיות ברור, בין מורה לתלמיד, מורה הוא לא חבר, תלמיד הוא לא חבר, וזו התפקיד שלו, למרות שיש לנו תלמידים נורא נהדרים, אנחנו רוצים להיות חברים שלהם, אבל הם לא חברים. ואם את רוצה לצאת עם מישהו מהשיעור שלך, זה בסדר, רק הוא לא יכול להיות את התלמיד, הוא לא יכול לבוא יותר לשיעורים. זאת אומרת, צריך לעשות את זה עם common sense, אין כזה דבר שיש זליגות אפורות, זה לא מאוד טוב. Mhm. מעורר הרבה ברדק, Mhm. רגשי לתלמיד, זה פגיעה בתלמיד. יש פה, קיצור, כולם מבינות, אני חושב, אבל עוד משהו חשוב להגיד, שזה המורה, טוב שהוא ייגע בתלמידים מבחינה פיזית, זה טוב שהוא ייגע בתלמידים, אני מאוד מאמין במגע, אבל זה צריך להיעשות היום, בגלל מיטו וכל מה שקורה מסביב, לעשות את זה מאוד בחוכמה ובעדינות, אבל עדיין לא לוותר על זה. להגיד בתחילת השיעור מי לא רוצה שיגעו בו, להיות זהיר, זהירה, לא לשתות קפה עם תלמידים אחרי השיעור, אני תמיד אומר, אמרתי כבר, ולשמור על איזשהו גבול שהוא משמר את היחסים של מורה ותלמיד, כי זה הכוונה שלנו בלימוד, זאת אומרת, אני לא רוצה, זה לא חברים, זה תלמידים. Mhm. ואיך כמורים, הרי בסוף המערכות יחסים המורכבות האלה מגיעות למקום כזה בגלל, יש פה שני צדדים, כמורה וכתלמיד. אז איך אפשר להיזהר מכם? דבר ראשון, האחריות היא של המורה, היא לא של התלמיד. התלמיד בא לעשות פרוג'קשן, התלמיד בא לטעות, המורה לא, כדאי שהוא לא יטעה במקומות האלה, הוא צריך להיות יותר
ועשיתי טעויות כשהייתי צעיר, זאת אומרת, לאט לאט אתה לומד את הגבולות, אבל הגבולות צריכים להיות מאוד מאוד ברורים כדי לשמר את היחסים, וזה תפקיד של המורה ולא של התלמידים. מהמם. אז אם בא תלמיד והוא מאוהב בך, התפקיד שלך לדאוג לזה שהוא יפסיק להיות מאוהב בך. זאת אומרת, להראות לו, או ללמד אותו שאת לא פנויה, או אני כבר הלכתי לסיפור, אבל זה צריך להיות מאוד... זה סיפורים שקורים, זאת אומרת כן, שכבר... כן, בטח, בטח. אני אולי אספר על זה, לפעמים היה לי קורס מורים ראשון, היה לי המון בעיות של התנהגות בתוך הכיתה, ולא ידעתי מה לעשות. מלא ריליישנשיפ שאני לא יודע איך לנהל את זה. הלכתי לפסיכולוג, לדבר עליהם, וכמובן שדיברנו עליי, אבל אני חושב שלפעמים צריך עזרה חיצונית, כי יש דבר כזה שנקרא השגחה בפסיכולוגיה, פסיכולוג צעיר מדבר עם הפסיכולוג המבוגר על לגבי המטופלים שלו, ויש לכם תלמידים, הם תמיד יעשו לכם צרות, זה חלק מזה שיש לכם תלמידים. כלכלית פתאום הוא לא משלם, כן משלם, הוא הולך וחוזר, הוא מתחיל, whatever, כאילו כל סיפור שלא יהיה, צריך להתייחס אליו מאוד ברצינות, כי זה פה, גם לא ברצינות, ברמה האתית הנכונה ובפסיכולוגיה הנכונה לאירוע. לדעת מהמם. קצת להתנהל במקומות כאלה, ועם הזמן לומדים גם. נגיד, שאלו פה מקודם לגבי שיעורים פרטיים. נגיד שיעור פרטי, אני לא נותן אף פעם בחדר שינה של אף אחד. אתם מבינות, זה צריך להיות, אתה יוצר גבולות כזה, אתה נותן שיעורים פרטיים, אבל בסלון. או יש גבול מאוד ברור, אחרי שעה זה נגמר, ולא נשאר לקפה. אבל עם הגיל, יש לי היום תלמידים שהם כבר חברים שלי, אבל הם כבר לא תלמידים, זה מוזר, אבל הם לא תלמידים שלי. יש אולי מהמם. אחד או שניים שהם עדיין תלמידים שלי, אבל המערכת היחסים ברורה. הם רואים כמה אני אדם כמוהם, ושאני מלמד, הם מבינים שהם תלמידים והם לומדים. זאת אומרת, אנשים יותר מבוגרים אולי יודעים אולי, לא תמיד, להפריד בין המורה בתור מורה לבין המערכת היחסים אחרי השיעור ולפני השיעור, כן. שזה אחרת לגמרי. מהמם. האם אתה היום, הזכרת מקודם שחשוב לשמור על זה שיהיה לנו מורה, אז היום מישהי שאלה, האם אתה היום לומד אצל איזשהו מורה? כן, כן, אני לומד. מהמם. כן, יש לי מורה היום, מורה למדיטציה ולפילוסופיה, שאני נפגש איתו פעם בשבועיים, ואנחנו לומדים ביחד, קוראים טקסטים. מהמם. אני הופך להיות תלמיד, זה מצחיק, אבל אני נורא רוצה שהוא יאהב אותי, אני נורא רוצה להיות קרוב אליו, זה כמו תלמיד, אני ישר עושה פרוג'קשן של תלמיד, אני חושב שכל תלמיד, כל אדם שהוא נהיה תלמיד, הוא עושה איזשהו פרוג'קשן על מי הוא. אז כן. אני פתאום קולט איך אני הופך להיות תלמיד בשנייה ורבע, כי יש מורה, ואז אני אה, מתחיל עם הפרוג'קשנים הפסיכולוגיים שלי עליו, שזה, מהמם. כן, אבל יש לי גם, אפשר להגיד, יש לי גם מורה אחד שהוא מת. אני כל הזמן מדבר על זה, אבל אני נורא אוהב את רמן המערישי, מהמם. ואני רואה תמונה שלו, ואני לפעמים, אני צוחק, אבל אני אומר לתלמידים לפעמים הוא אוהב אותי, לפעמים הוא כועס עליי, לפעמים הוא צוחק עליי, זה רק תמונה, אבל אני עושה עליו פרוג'קשן, זאת אומרת שהוא עדיין הופך להיות איזשהו מורה עבורי, כי אני מסתכל עליו בתור מראה, ואז אני יכול לראות את עצמי. גם מורה מת יכול להיות מורה, או מהמם. ריליישנשיפ עם מישהו מת, זה לא דבר שהוא זר בעיניי. יש לנו מערכות יחסים, מי שחבר פה אובדן עם מישהו שמת. יש מערכת יחסים שלמה. מהמם. כן, לגמרי. מעניין. אוקיי. אז דיברנו על הרבה דברים, דיברנו על הנושא של השחיקה, דיברנו על הנושא של התגמול האישי. אתה סיפרת על הסטודיו שהיו לך כן, ושמכרת אותם. מה גרם לך? מה הייתה ההחלטה? איך קיבלת את ההחלטה הזאת? מה היה? דבר ראשון הם גרמו לי המון צער והמון גדילה, אבל הרבה צער, כי אני חושב שזה חלום של הרבה אנשים, זה החלום שלי אז, מהמם. שיהיה לי סטודיו ליוגה ואני אוכל, זה מקום של ביטוי, היה לי סטודיו של אשטנגה, איינגר ופילאטיס, שנורא האמנתי בשלושת השיטות האלה ביחד, וזה סטודיו גדול עם המון מורים, אבל רקע כלכלי לא היה לי, זאת אומרת צריך לנהל את זה ביד רמה, ממש, לשבת על האקסלים כל היום וביד רמה, וזה גרם לי צער, כי לא לימדתי ורק ניהלתי, זאת אומרת, זה up ודאון ניהול עסק בארץ, וזה היה לי מאוד מאוד קשה, וזה היה סטודיו מאוד גדול, או שניים היו לי, ממש איש עסקים הפכתי להיות, זאת אומרת, זה גרם, ולא התעסקתי במה שאני אמור להתעסק, לא לימדתי, וכשלימדתי הייתי נורא מוטרד, לא שהיום אני לא מוטרד מכלכלה, אבל
עשיתי החלטה, אחרי שהיה לי את הניסיון הזה, שזה לא בשבילי, פשוט לא בשבילי, למרות שחשבתי שכן, והסטודיו הצליח, אבל אני סבלתי קצת מהמם. מהניהול, מלקוחות, אני לא טוב, לא אוהב שירות לקוחות, אני לא טוב בזה, לא יודע על זה. מהמם. בקיצור, ניסיון. כן. מה בכל זאת לקחת מהניסיון הזה להמשך הדרך? זה שאני לא יודע משהו, אני לוקח מומחה. זאת אומרת שאני לא יכול לדעת הכל, אני מנסה ללמוד הכל בעסק. זאת אומרת, עכשיו אני לומד AdWords ואני לומד עוד דברים לגבי העסק כל הזמן, אבל יש דברים שאני לא יכול לעשות, ואני צריך לתת למקצוענים לעשות, מהמם. ואפילו אם אני הולך לנהל, אני צריך ללמוד ניהול. אז לקחת קורסים בהתאם למה שאתה רוצה להשיג. זאת אומרת, אם אתה רוצה להשיג ניהול קל, לך ללמוד ניהול. אתה רוצה ללמוד שיווק, אתה רוצה לשווק שיהיו תלמידים בסטודיו, לך תלמד את השיווק, אבל אתה חייב ללמוד את כל המקצועות מסביב כדי שהסטודיו יוכל להתנהל בשלום. מהמם. כמו כל עסק. זאת אומרת, רק ללמד יוגה זה כמו ששואלים אותי, מה הנושא של הסדנה? אני אומר, הנושא זה השלב הכיפי. זה השלב הכי כיפי זה להכין את התוכן, אבל המסביב זה הסיפור היותר מסובך, לי לפחות. זה הפקה, לכן, כן? זה לא גם ממומחיות. הפקה וגם כל מיני דברים שאני לא אוהב לעשות. ואתה חייב ללמוד לעשות אותם, או לקחת מישהו שיעזור לך לעשות אותם, או שאתה לומד לעשות אותם, כי אין ברירה. ואני מהמם. אולי אגיד עוד פעם משהו, אני חושב שאחד הברכות והקללות, זה שלפעמים אין ברירה. ואין ברירה במובן הטוב שאני לפעמים, לא לפעמים, אני צריך להכיל את הילדים שלי. אנחנו דיברנו מקודם על אינסטגרם, אני הצטרפתי לאינסטגרם כי אני צריך להכיל את הילדים. מאז יצא מתוק, זאת אומרת שבסופו של דבר אני חושב היום שזה צעד מאוד טוב שעשיתי, אבל זה לא הייתה לי ברירה, הייתי חייב איכשהו לצאת החוצה, כי הקורסים שלי התחילו להידלדל, כי אני לא מלמד יותר שיעורים רגילים, אה, והייתי צריך לחזור לבמה, מה שנקרא, ועשיתי משהו, זה מרכך אותך, זה כמו מכות על הראש, עד שאתה מתרכך, עד שאתה מבין זה מה שאני צריך לעשות, וזהו. מהמם. תכף איך באמת, נדבר על זה, אבל יש הרבה מה לומר, כן. כן, אז בואו נדבר באמת על ההשפעה של העידן הדיגיטלי, וגם זה שילוב של כמה דברים. קודם כל, באמת, יש הרבה יותר מורים מלפני 10, 20, 30 שנה. כן, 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 יש המון מורים. אני רואה היום, אני מדברת היום עם מורות, ואני רואה שזה נורא מלחיץ אותם, שיש כאילו הרבה תחרות. כן. אז אנחנו לא נדבר עכשיו על איך למצוא את הבידול והייחודיות, אבל אולי תספר איך אתה מתמודד עם זה, כי זה השפיע עליך בצורה של מלא לשווק בכלל, זה, זה, לפתאום... זה, זה עדיין מאוד משפיע עליי, זאת אומרת, איך אני אתחיל לדבר על זה? זה בעצם, הסצנה של היוגה השתנתה מאוד, מהמם. ובעצם יש הרבה מורים, אבל אני חייב להגיד רגע משפט אחד שאולי רק יעזור למי שבתחילת דרכו, מי שרוצה ללמד, ילמד, ממש ככה. מי שמאוד בעניין ומאוד רוצה ללמד והולך עם זה עד הסוף, ילמד. אולי הוא לא ילמד שיעורים של 60 איש בהתחלה, כי זה איזושהי מחשבה שכולם רוצים, אבל לפחות כמה תלמידים יהיו לו, והוא יתחיל ללמד. ואז אם הוא ממש, היא או הוא ממש ממש בעניין, זה לאט לאט יקרה. עכשיו, לאלן ווטס יש איזה תרגיל שהוא עושה עם ילדים, שאני מאוד מאוד אוהב. מה את הדבר שאתה הכי אוהב לעשות? אם זה הדבר שאתה הכי אוהב לעשות, ותעשה אותו עד הסוף, ותשקיע בו את כל מרצך ומרצך, זה יוליד פרי. זאת אומרת, יהיו תלמידים, ואם לא יהיו תלמידים, הלכת עד הסוף במשהו, תיפתח דלת חדשה. אין מה להתלבט, זה פשוט ללכת על זה עד הסוף. זה הדבר היחידי שאני יכול להמליץ. אתה אוהב את זה, אתה רוצה לעשות את זה, לך תלמד את זה עד הסוף. גם מבחינה מקצועית וגם מבחינה... הבעיות שהיו לי עם שיווק, זה שלא, אני ביישן, במהות שלי, והיה לי קשה לצאת החוצה, ואז אני זוכר, חברים היו אומרים לי, תגיד, אתה מוכר משהו לא טוב? אתה, יוגה זה לא טוב? אני אומר, וזה נהדר, אז תמכור את זה, מה הבעיה שלך? למה אתה עושה מזה כזה סיפור? זאת אומרת, הרבה פעמים הרצון ללמד בעצם העביר אותי את הקשיים האלה של ביישנות, של, לא יודע מה, אי יכולת לקחת כסף, כל מיני בעיות פסיכולוגיות שיש לי, אבל הרצון הוא הדבר הראשוני והחזק ביותר שאני חושב שצריך לבעור
בך ובך. מהמם. לא בהכרח ללמד, אהבת היוגה. אהבת היוגה. כן. ואז אחרי אני שאתה אוהב משהו, אתה רוצה לחלוק אותו. זה עניין של אהבה, אני חושב. לגמרי. אני תמיד אומרת למי שמתייעצת איתי, שזה באמת, את לא משווקת, את תעזבי אותך, זה לא את, זה היוגה. כן, היוגה נכון, את יכולה נכון, לשווק, נכון. או אז שעכשיו אני לפעמים מסתכל על עצמי באינסטגרם, בהתחלה הייתי מזדעזע, אבל עכשיו אני מסתכל על זה כמו דמות. כאילו זה קצת מחוצה לי, למרות שזה אני, אבל כבר לא, פחות ביקורתי, למדתי לי לראות את זה ככה בשקט. אולי אני אספר פה, אולי חשוב לדעת. כן. היה לי קשה להתבטא מול מצלמה. אני לקחתי 3 שיעורי משחק פרטיים, והלכתי ועשיתי כל מיני תרגילי משחק כאלה מול מצלמה. אני אפילו אגיד פה בשקט, למרות שזה לא מוקלט, שאפילו פעם אחת שתיתי וויסקי, כי לא יכולתי עם התרגשות. זאת אומרת, לפעמים אתה עושה את הצעדים כדי להתגבר על פחדים, על בושה, לא יודע איך נקרא לזה, בדרך בריאה אני מקווה, אבל זה, היום הכניסה לאינסטגרם הייתה כמו טיפול פסיכולוגי של 10 שנים, ממש ככה. כי ההתנגדות הייתה כל כך גדולה לכל מה שקורה בעולם האינסטגרם, שזה כמובן עולם, סליחה על הביטוי, הוא הזוי לגמרי, אבל יש שם לכל אחד את מקומו, זה מה שאני מנסה לומר. זאת אומרת, אני בסופו של דבר אנרכיסט, כי אני נגד, אז חבר אומר לי, טוב, תהיה אנרכיסט באינסטגרם, ותביע את מה שאתה רוצה להביע, ואז יש לך גם מקום. זאת אומרת, זה לא 90% מהאוכלוסייה, זה 10% מהאוכלוסייה, אבל יש לך חברים שם. ואני מגלה עם הזמן באינסטגרם שפתאום אני מקבל פניות מאנשים שאוהבים את מה שאני אומר, זה כמו חבר שפגשתי. גם אתה מורד, איזה כיף. לא מורד, גם יש לנו אותם דעות. זו הרגשה נורא נעימה. למדתי עכשיו שאני נורא אוהב את האינטראקציה פתאום, חברתית, של אנשים שחושבים אותו דבר. יש בזה משהו שאני היום אפילו נהנה ממנו, חייב לומר. איך בסוף השתכנעת? אני זוכרת בקורס מורים, ובטח עדיין אתה עושה את זה, עדיין, שאתה עדיין, עדיין. מקיף את אינסטגרם ואת לולו למון, זה שני כן, הסמלים. אני משמיץ. כמובן, לולו למון מייצג איזה משהו שאני פשוט לא אוהב, רק כן, בייצוג שלו, הייצוג הזה של מכנסיים ב$150 ותנוחות מטורפות באינסטגרם, זה לא משהו, זה לא יוגה, כמובן. זה ייצוג של היוגה וייצוג קצת עקום של היוגה, וזה בסדר, זה החיים. וגם אינסטגרם, החיים של כולם נורא יפים, וכל כך טובים, וכולם עפות, כולם מבינות אותי. נכון. האינסטגרם יש בו משהו לא אמיתי, בגלל זה אני קצת, זה גם בלולו למון, בתרבות הזאת. אבל מה שגרם לי להיכנס לאינסטגרם זה האין ברירה. כן. זה לא רצון, כאילו אם היום שואלת אותי אם לא הייתי מורה ליוגה, אם הייתי באינסטגרם, כנראה שלא. אבל חלק מהתפקיד שלי זה כן להיות באינסטגרם, ואני עושה אותו כי צריך להאכיל את הילדים. כן. ממש ככה. אני חושבת שזה גם במקום הזה, במקום שאין אנשים, להיות איש, אז כן להגיד, כאילו להביא את הקול הזה, היותר אותנטי ומחובר, ופחות צבוע וסינתטי. לא יודע אם צבוע, כי גם הצבוע, אני לא קורא לו צבוע, זה כמו סטייל. אז הסטייל שלי זה כן, סטייל אנרכיה, ואיזה חבר אומר לי, תשמע, אתה נשמע כמו שאתה מדבר איתי בבית קפה. אז אני אומר לו, אוקיי, אז אם זה נשמע ככה, אני מבחינתי זה בסדר. כן, כן. ואפילו אם זה קצת, אני מייפה את זה כי זה אינסטגרם ועושה את זה כזה פלאשי, זה נחמד, ואני בסוף עובר כמו שאני רוצה לעבור, זה גם מקום לביטוי נורא כיפי. זאת אומרת, אני די-ג'יי מתוסכל, אז אני יכול לשים קצת מוזיקה, ואני יכול לצלם, ויש פה, לערוך, למדתי לערוך, באמת, תאורה, למדתי תאורה, אתה לומד כל מיני כלים שהם יצירתיים נורא, אז יש פה מקום לביטוי, שאני נהנה ממנו, ולאינטראקציה שאני נהנה ממנו, ולהרבה כסף אני מקווה, בטח. למיליונים. בוא נדבר רגע באמת על זה, של איזה הזדמנויות אתה רואה שנפתחות בפניך עם הנוכחות הזאת בדיגיטל. זאת אומרת, קודם כל, כאילו, תכלס אנשים מכירים אותך שלא הכירו. כן, בדיוק, זה כמו חיבור לעוד אנשים, עוד קהל, עוד קהל שחושב כמוני, שזה ממש ממש כיף. ובעיקר, הנה, קיבלתי מייל מאיסלנד אתמול. זה כיף, זה כאילו מכל העולם, פתאום יש לך אינטראקציה. מורה ממצרים התחיל לדבר איתי, זה מדליק, זה כאילו יש פה
לא חשבתי שזה ככה, אבל זה הפך להיות איזה, כמו, אני מגזים ואומר, סנגה, כמו קהילה קטנה, מהמם. אני לא מנהל אותה, אבל היא איכשהו יש תגובות ואני עונה, ויש פה איזה, אני מגלה אנשים, מגלה עוד מורים, לומד מהם גם כן. יש פה כן. המון, המון דברים שקרו תוך כדי זה שעשיתי את הדיגיטל הזה. זה די חדש, אז אני די מתלהב אפילו. וגם הזמינו אותך, נכון? הזמינו אותך ללונדון, לפולין, לכל מיני כן, מקומות. הזמין אותי ללונדון, לפולין, עכשיו לאמסטרדם, וכאילו פתח דלתות ל... אני יודע מה, קצת לטיולים, שזה נחמד, מאוד. מה המורים ליוגה יכולים לקחת מהחוויה שלך בדיגיטל? מה... תן להם קצת תקווה. כשאני רואה הר אני רוצה לטפס עליו. אז אם יש לכם קושי מסוים, זה הזמן איכשהו ללכת על זה עד הסוף ולנסות לבדוק למה אני מפחד מזה, למה זה מטריד אותי, מה הבעיות האגואיות שזה עושה לי, ולנסות לראות אם זה באמת אמיתי, ומה זה אומר. ואם לעשות את זה, הייתי עושה את זה בדרכי שלי, זאת אומרת, למצוא את הקול הייחודי שלך ושלך, כי לכל אחד יש קול ייחודי ודרכו. לא חייבים לעשות פינצ'ה מהירה הסנה על אצבע כדי שאנשים יתרשמו. אנשים יכולים להתרשם מכנות, אנשים יכולים להתרשם מחיבור. הייתי הולך לא בדרכים המקובלות, זה מה שאני אולי יכול לומר. לא כמו כולם, למצוא את הקול שלך בתוך הדבר הזה. מהמם. וכמובן שזה יהיה דומה למישהי או למישהו אחר, אבל זה יהיה בסטייל שלכם, ואז יהיה לכם יותר קל וכיף לתפעל את זה ולנסות את זה. כן, אוקיי. יש לנו עוד קצת זמן, אני רוצה לפני שנסיים גם לספר קצת לכל המורים שנמצאים כאן וגם בטח יאזינו לזה אחר כך עוד, להקלטות. אם היית יכול לתת למורים ליוגה טיפ אחד למי שמאזין ורוצה לבנות, באמת כן רוצה לעסוק בזה ולא רוצה לוותר על זה, מה זה היה? זה לא מילים שלי, זה מילים של רמנה מהרישי. הוא קורא לזה perseverance, התמדה. פשוט התמדה. זה להמשיך ולהמשיך ולמרות שזה עולה ויורד ומסתובב, אבל להמשיך. זה הדבר בעיניי הכי חשוב. פשוט התמדה, כמו בתרגול, זה עניין של התמדה, אחרי 10 שנים יש פירות, 15 שנה, אני מדבר על התרגול. התמדה היא מביאה לשינוי, לא דבר אחר, פשוט להתמיד. מהמם. זה פשוט, אבל לדעתי זו העצה. כן. אוקיי, אז לפני השאלות אני אשמח גם שתגיד איפה עוד אפשר ללמוד איתך, כי היום אתה כבר לא מלמד בסטודיו, אם אי אפשר לבוא לבקר אותך ולתרגל איתך, איפה כן אפשר לפגוש, כי... אולי אני אספר על זה קצת, כי אני חושב שבאיזשהו שלב אני קצת התעייפתי מללמד בסטודיואים, אז עכשיו אני בהפסקה, אבל אני מדי כמה חודשים חושב על זה, ולפעמים אני מתחיל ללמד, מלמד איזה שנה ומפסיק, כי ככה אני מרגיש שטוב לי עם זה עכשיו. אני עכשיו מלמד קורסי מורים, ויש לי תוכנית שאני בעצם עושה קצת מנטורינג למורים ליוגה, אני עוזר להם בתרגול שלהם ובכל הבעיות של להיות מורה מתחיל או מורה אפילו בדרכו שצריך קצת הכוונה. אני מטפל בבית, התחלתי לטפל בבית, ואני עושה עכשיו, אני הולך להתחיל קורסים אונליין ובעצם פילוסופיה אונליין, שזה משהו שאני כבר חשבתי הרבה זמן לעשות ופתאום זה קורה. רגע, ויש גם את המפגשים בשבתות, נכון? נכון. הנה, אתם רואים, אני מוכר את עצמי מאוד גרוע, אז הנה, עכשיו אנחנו צריך פה בלייב, עזרה. עושים הנה, ראיתם בלייב, קצת הנה, מנטורינג על אני איך עובר לשבת. פה שיעור, הנה, מאוד קשה לי. אז יש לי קודם פעם כל, בחודש, כן, כן, מי שרוצה לתרגל עם אייל, אז באמת, מכיוון שהוא רק מלמד קורסי מורים, אז זו הזדמנות בשבתות. אז תספר מה קורה במפגשים האלה. אז פעם בחודש אני בכפר מונה, שמי שמכיר, יש שם סטודיו מאוד חמוד, ואני עושה שם יום שלם של בעצם תרגול ושיחה, פעם בחודש. אני מאוד אוהב את זה כי זה מחוץ לתל אביב, זה מקום מאוד חמוד, אז זה קורה פעם בחודש. יש את הכל באתר שלי, אז מי שרוצה למי יכול... זה מתאים, התרגול הזה? מי שמתרגל לפחות חצי שנה, מהמם. אוקיי, וזה גם תרגול וגם שיחה, נכון? שיחה, כן.
אוקיי, עכשיו לגבי תוכנית המנטורינג שהזכרת, אז זה גם הזדמנות מדהימה. אני זה, זכיתי למנטורינג איתך כזה ערוץ תקשורת, אבל אני חושבת שזה משהו שמאוד חסר למורים היום, שהם מתלבטים מה לעשות, אז תספר קצת איך זה יכול לעזור. אולי אני אספר רגע, אולי את הרקע, כן, בכלל לא למנטורינג, אלא בכלל מערכת יחסים. כן. אני חושב שהמורה ליוגה בעבר הרחוק, לכל מורה היו 5 תלמידים מקסימום. כשהגענו למערב וכולם צריכים לשלם ארנונה ויש חשבונות והסטודיו צריך להיות גדול או קפיטליסטי, whatever, לא משנה מה הסיבה, בעצם המערכת יחסים בין מורה לתלמיד היא לא מאוד קרובה. וזה כמו רב. את פעם היית לך בעיות בזוגיות, היית הולך לדבר עם הרב שלך. ביוגה זה אותו דבר, היית הולך למורה שלך ומדבר איתו על בעיות רגילות של החיים. וזה קצת, אין את זה. ואני לא יודע, הפסיכולוג שלי, המורה שלי והחברים שלי זה הערוץ הזה. מהמם, ופתאום גיליתי שאם מישהו היה נותן לי עצה טובה בעבר, והיה מכוון אותי, הייתי אולי לא נכנס עם הראש בקיר כל כך הרבה פעמים. אז מזה זה נולד, ואני פשוט אוהב ללרלר עם אנשים ולאבחן אותם ולתת להם איזשהו, אני חושב, כלים מהירים מהמם. להשתפר במה שהם עושים. זה מעניין אותי זה נורא מעניין מבחינה אבחונית, זאת אומרת, די מהר לראות מי הבן אדם, מה הסיפור שלו, ואיך לקדם את זה, איך לקדם אותו מהר. אז איך אתה עושה את זה בפועל? זאת אומרת, איך זה אני יקרה? חושב כמו כל אחד בכל מקצוע פה, אחרי הרבה שנים שהוא עושה את המקצוע הזה, הוא כבר מזהה כל כך הרבה דברים שהם ברורים לו, שהם נראים כאילו לא פשוטים, אבל הם פשוטים. פסיכולוג טוב אחרי שעה, בשיחה איתך, פסיכולוג מנוסה מאוד, אחרי שעה הוא די יודע מה הסיפור שלך. אז אני חושב מהמם, שמזה שלמדתי איורבדה, ולמדתי אבחון גופני, ואני כבר דיברתי עם כל כך הרבה אנשים, שבשיחה אתה מתחיל לקלוט די מהר, לפי כל מיני דברים שהוא אומר, מה קורה איתו. אני מהמם. חושב שזה עניין של, אני זקן, זה עניין של גיל. אני פשוט ראיתי כל כך הרבה כבר, מהמם. שיש לי מה לומר. כן, אוקיי. אז אם זה מעניין, מי שמעניין אותה, אפשר לראות את זה באתר של אייל. תודה. יש גם איזה ריטריטים או סדנאות מעניינות בקרוב. יש בתאילנד, יש תאילנד. בתאילנד ואולי גם בארץ. אני עכשיו עובד על סדנה בארץ עוד חודש, ועל קורס מורים בתאילנד או סדנה בתאילנד, ויש לי גם מסע להודו עם דוקטור רפי פלד, שזה שיתוף פעולה שאני מאוד מאוד אוהב, אני בלי קשר, אולי לא דיברנו על זה, אבל אני חושב שחלק מההשראה שאתם יכולות לקבל בתור מורות, זה שיהיה לכם קולגות שאתם באינטראקציה איתם, כי כל אינטראקציה עם קולגה היא בעצם נורא מרימה. אני חושב שרפי פלד הוא דוקטור לסנסקריט ומורה לאנטומיה שאנחנו, זאת אומרת, אם זה באותו פילד ויש לך עוד מקצוענים שאתה פוגש, אז זה ממש יכול לעורר השראה בכל מהמם. מיני כיוונים. אז שיתופי פעולה ועבודה עם עוד אנשים, זה לפעמים דבר שיכול מאוד לעזור לא להיות שם לבד, כי לפעמים מורה ליוגה זה כזה לבד, תכל'ס זה לבד, הרבה נכון. פעמים. לכן פתחתי את הקהילה של המורים ליוגה, גם זיהיתי שזה ממש תורם לי, ולמה לא, שיהיה את זה לכולנו. כן, כי טוב, המורה הוא לבד מול הכיתה, הוא לא חבר של תלמידים, והוא נמצא שם, הוא באיזה מקום קצת בודד, כן, אוקיי. התפקיד עצמו. מהמם. אתה רוצה לספר גם כמה מילים על התרגום של הבגבד גיטה? של לא, לא בגבד גיטה, האטה יוגה סליחה, פרדיפיקה. hatha יוגה. כן. כן, אנחנו בדיוק עכשיו מסיימים פרויקט, אנחנו כל יום עובדים עליו, של תרגום של ספר מסנסקריט לעברית, של האטה יוגה פרדיפיקה. אולי זו דוגמה לזה שלקחתי פרויקט כזה, כי זה נורא עניין אותי, למרות שאין בזה שום פרנסה, שוב, זה רק עבודה ואין פרנסה, מהמם, אבל יש בזה השראה. זאת אומרת, מתוך התרגום של הספר, שלקחתי את זה בתור פרויקט התנדבותי, פתאום אני יכול לעשות הרצאה להטגופוטיפיקה, אני יכול לעשות סדנה, זאת אומרת, once אתה הולך עד הסוף במה שאתה אוהב, זה פותח דלתות לדברים חדשים. זה כאילו, כמו שאני רואה את זה עכשיו. מהמם. אז כל פרויקט, כל רעיון, ללכת איתו, ואתם משחקים איתו, תעשו אותו. זה מה אוקיי. שאני, כאילו, עדיף לעשות מאשר לא לעשות בכל מקרה. מהמם. אפילו אם זה אז אומר כישלון. אז אפרופו כישלון, מישהי שאלה שאלה מעניינת בקובץ עם השאלות. האם יש לך, האם לאורך הדרך היה לך כישלון מפואר שלמדת ממנו? בטח, מלא, מלא. דבר ראשון, אין לי כישלונות עם תלמידים.
שלא ניגשתי אליהם נכון, ולא קלטתי את התמונה נכון, ולא אמרתי את הדברים הנכונים שהייתי יכול, ואחרי זה יש, כאילו יש איזה כישלון שהתלמיד בעצם לא למד את מה שהוא צריך ללמוד בגלל בגלל צעדים שאני עשיתי. אני חושב שכל הזמן יש לי כישלונות. כל הזמן יש איזה סדנה שאני מנסה להרים והיא בקושי קורית, או זה לא כל הזמן, לפחות לא עכשיו, גם זה עולה ויורד, אז יש תקופות שאתה פחות אהוד, נקרא לזה ככה, פחות מבחוץ מגיע אליך, אבל יש פעמים שיותר מבחוץ מגיע אליך, אבל כן, מלא כישלונות, אני אפילו לא יכול למנות אותם, יש מלא. אני מנהל עסק מאוד גרוע, היה לי שנה של ניהול סטודיו, שהייתי בחובות נוראים בסטודיו, והייתי נורא עצבני, ושנה נוראית, כמו כל אדם, זה עליות ומורדות מאוד אנושיים, אז כן, כישלונות מפוארים יש לכולם. כן. מישהי שאלה כאן, האם פילוסופיה אתה הולך ללמד אונליין בלייב או מוקלט? איך זה הולך גם, להיות? גם וגם. אז עכשיו אני מהמם, פותח קבוצה של לימודי פילוסופיה אונליין, מהמם, וגם אני מוציא עכשיו קורס אונליין של היסטוריה ופילוסופיה של היוגה. מהמם. מעולה. כן. טוב, שוב, פתאום. הנוכחות אונליין זה חדש בשבילי, אבל אני מתחיל להבין שזה כמו ספר. אם הייתי רוצה, פעם היו כותבים ספר, היום עושים קורס אונליין, אז אני כבר מזמן הייתי צריך לעשות את זה, זה חלק מהדברים שאני דוחה נכון. ונאבק בהם. כמה זמן אני מדבר על זה? אני מדבר על זה כבר שנים. זה לא קורה. בסדר. כן, אני כן, לא, זוכרת אני עובד על כשאני זה. סיימתי את הקורס מורים, אז סיפרתי לך שלקחתי איזה מנטורית שמלמדת אותי איך לעשות את זה באונליין. אמרת לי, לא, עזבי, אין בזה כסף, תחזרי להייטק, תחזרי למה שאת עושה. נכון, נכון. ואני אבל זה אמרתי כמו, לך, לא, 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 יש בזה, יש בזה. ו... אבל זה כמו פרוג'קשן שאני עושה ואני אומר לך, לא תישארי בעבודה שלך כי יש בה כסף, עבודה קבועה ומסודרת, זה בעיניי שקט נפשי, אבל זה מהמקום שאני נמצא בו, אבל אין בזה ג'וי, ואין בזה השראה, ואין בזה, אתה לא מרגיש שאתה לא חי, אז זה כבר, זה שווה את הכל. נכון, אני חושבת שזה האתגר למצוא איך כן לעשות את זה ולא ישר לוותר. וכמו שאתה אמרת, מה הדרך שאתה מצאת, באמת לשלב את העולמות של הטיפול ועכשיו להיכנס גם לאונליין, ואני חושבת שכל מורה יכול למצוא את הדרך הייחודית שלו. לחלוטין, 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 אבל מה שאני אומר זה, ללכת עם זה עד הסוף, זה אומר ללמוד עד הסוף, ולתרגל, זה כאילו כמו, אי אפשר לעשות את זה חצי דרך, אי אפשר, כולנו מתלבטים, אבל בסופו של דבר כשאתה מתלבט, תעשה. זה כאילו אני Mhm, מרגיש כמו גורו פתאום, שיש לי מה לומר, אבל לעשות פשוט, ללכת עם זה עד הסוף. ואז כן. משם כבר זה הולך למקום אחר. המון תלמידים מהקורסי מורים שלי נהיו אוסטאופטים, או מטפלים, Mhm, הדלת של הקורס מורים ליוגה פותחת דלת לעוד דלת. אז אני חושב שאם אתה הולך עם משהו עד הסוף, הדלתות הן כאילו, זה ביי פרודקט של מלאות ועשייה שאתה בתוכה כולך, או כולך. כן. אמ, Mhm, זה ממש, all the way, מה שנקרא. mhm. אוקיי, יש כאן כמה בצ'אט שביקשו את הקישור לקבוצות שלך, אז אם אתה יכול קבוצת עדכונים, אפשר גם להיכנס לאתר, להירשם לרשימה ואז לקבל במייל את העדכונים ממך. כן, אה, ויש שם גם וגם, רשימה של וואטסאפ, בעצם קבוצת וואטסאפ סגורה, יש שם גם באתר. אז אולי נשים פה רגע לינק לקבוצת וואטסאפ. זה... אני עם הטלפון הפוך, לא, אז תגיד לי איך קוראים לקבוצה, רק כי לי יש פה מלא קבוצות איתך, אז אני לא... יוגה, יוגה משהו. יוגה משהו. יש פה מלא יוגה, רגע בוא נראה. אה, אולי שאלות קצת, אם יש למישהו כן, שאלה, או אפשר לשאול שאלות, אפשר לפתוח פליז, מיקרופון כל דבר, בקבוצה כן. ולשאול. יעל, את רוצה לשאול? סתם, לא. אוקיי, רגע. לא, אבל אני כן אשמח לתרגל איתך, כי אתה נשמע לי נורא מעניין. בכלל לא הייתי אמורה להיות פה היום, ואני שמחה שבאתי. תודה. אז אני ממש ממליצה השתולה. מהמם. אני אשים קישור לקבוצה, ותעקבו, בסדר. יש בימי שבת סדנאות, יש כל מיני. אולי ניפגש בתאילנד, כולנו. בעזרת אייל, בעזרת שיבה, כן.
היי, רציתי להגיד שמאוד נהניתי, גם אני לא הייתי אמורה לשמוע היום, ונורא נהניתי, וגם אני תודה רבה, אשמח מתישהו לתרגל איתך. בשמחה רבה. האותנטיות שווה המון. תודה, אני כאילו, אולי אני אקשר את זה קצת, אני אהיה רגע מורה, שיש מהמם. תלמיד שמאוד מאוד מעריץ, כי יש אנשים לפעמים מעריצים את המורה, אני עושה את מהמם. עצמי אידיוט, אני מדבר, כדי שיבינו שבעצם יש לי ניסיון ביוגה, אבל אני אדם רגיל, זאת אומרת, אין פה, בתפקיד שלי אני כנראה, בסדר, אני עושה דברים טוב, אבל אני גם בן אדם, ויש לי את כל הדברים שבן אדם עובר, ובעצם, אם יש מורה שאתה חושב שהוא לא אדם, יש לך איזה בעיה, נכון. כי אין כזה דבר, זה לא, הוא יכול להיות נורא מיוחד, כולם מיוחדים, זאת אומרת, לכל אחד יש איזה יופי פנימי שאני יכול לראות אותו, אבל אם זה רק אצל בן אדם אחד, יש איזה עניין כזה שהוא, בעולמות הידע זה קורה הרבה, כי בעצם המורה מגלה לך, לפעמים אנשים אומרים לי, אני אספר אולי סיפור שאני נורא אוהב לספר עליו, בא אליי תלמיד בסוף שיעור, מסתכל עליי ואומר לי, אתה מדהים. ואני מסתכל עליו ואני אומר לו, אתה מדהים. הוא אומר לי, מה? אני אומר לו, אתה מדהים. הוא מסתובב ובורח באימה מהדבר הזה, שבעצם, אה, והרבה פעמים, התפקיד של המורה זה בעצם להראות לתלמיד שיש אצלו בדיוק אותו דבר, והוא פשוט לא רואה את זה. ו, ולפעמים ביוגה זה קורה שהתלמיד אוהב לתת את הקרדיט למורה או למישהו אחר, שבעצם אה, הוא לא יכול להקל בעובדה שיש בו אותם דברים, הוא פשוט לא יכול להכיל את זה, זאת אומרת, הוא חושב שרק, אני כל כך נורא, שרק לו יש את זה, או משהו אני איתך בסגנון הזה. בדיוק במה שאמרת עכשיו. נהדר. אתה יודע. עוד שאלות, משהו פרובוקטיביות. כן. נופר, מה שלומך? יש לך איזה שאלה? אולי בקובץ היי, יש לי משהו. יש לך מלא האמת, שאלות, אני ראיתי את לא, השאלות. האמת היא שאני הצטרפתי מאוחר, אז אני לא יודעת אם כבר דברים נאמרו, אז כי פשוט הייתי באמצע העבודה והצטרפתי קצת באיחור. ראיתי את השאלה שלך, אני חושבת שענינו עליה. יש בתיבה כמה. הוא שאלת איזה מורים השפיעו עליו. אה, אז אולי אני אספר על זה רגע. מעולה. למדתי אצל פטאבי ג'ויס, שהוא השטנגה יוגה, הוא אבי השיטה, במזל בשנת 97 הייתי שם, והרגשתי שהוא לא יכול להיות המורה שלי, למרות שהוא פטאבי ג'ויס. הוא בעצם לא מדבר אנגלית, והוא רחוק. זאת אומרת, הוא לא, יש 120 תלמידים, אין לי איתו באמת ריליישנשיפ, הוא לא באמת יכול ללמד אותי, הוא יכול להיות ואני לא מעריץ אף אחד, אז מאוד קשה לי ללמוד מרחוק, אני רוצה ללמוד מקרוב, אז אני אחר כך הבנתי שבחרתי בעצם מורה שיכול לדבר איתי בשפה שלי, ויכול להבין אותי ולתת לי עצה באנגלית. זה לא איזה דמות אקזוטית הודית, שאני בעצם שם עליה איזשהו, וכמובן מי ששם את פטאבי ג'ויס על מקום רם מעלה, נורא נפגע מזה שהוא נגע בצורה לא נאותה בנשים, אבל אנחנו צריכים להבין בעצם את זה שהמורה שלי חייב קצת להיות הוא צריך להבין את התרבות שממנה אני בא, הוא צריך איכשהו מקום לדבר איתי דיבורים אנושיים כדי שאני אוכל ללמוד, זה לא נעשה מרחוק בעיניי, לפחות המורה הקרוב אני אקרא לזה ככה, המורה שהוא קצת כמו הורה בשבילי, מורה הוא כמו הורה, מדברים בעצם על אומרים שהגור הוא כמו אבא שלך, כמו אמא שלך וכמו אלוהים בשבילך. אבל זה רק מעיד על הריליישנשיפ המאוד מאוד קרוב ומאוד חשוב שיש למורה ולתלמיד. נזכרתי מה רציתי להגיד. סורי, בגלל שאנחנו מלמדים אנשים יוגה, ויוגה זה דבר כל כך מדהים, לא מאמין שהשתמשתי במילה הזאת, כל כך
אבל שמשפיעה עליי. יוגה זה דבר כל כך עצום ונפלא לאנשים שמתבלבלים וחושבים שאתה זה היוגה. היוגה היא נשגבת, לא המורה. אני זורק את זה ככה. אני אומר, היוגה היא הדבר, ולא המורה שמעביר אותה. רק בגדול, אז לפעמים התלמידים נורא מוקירים תודה על זה שהכרת להם את עולם היוגה. אז כשמישהו אומר לי כזה דבר, אני אומר לו, איזה יופי, זה היוגה בעצם, זה לא אני. אני רק העברתי את היוגה. היוגה זה כמו מוזיקה, ואני רק מעביר אותה, אבל זה היוגה הסיפור. ואנשים קצת מתבלבלים לפעמים, וחושבים שהמורה זה היוגה. אבל, כן, התעסקנו בזה עכשיו די הרבה, אבל כולם מבינות נראה לי. מישהי שאלה מה הדברים שאתה מקפיד לעשות, כמה שאלו את זה, באורח חיים שלך ביום יום שמחברים אותך לעצמך וליוגה. אז אני כל היום, הרבה, קורא טקסטים של יוגה. אני מאוד מאוד אוהב אדווייתא ודנטה, ואני מאוד אוהב פילוסופיה של היוגה, אני קורא הרבה ושומע הרבה. אני מתרגל, אני מנסה לשמור על האוכל שלי, אני מנסה לישון טוב, אני מנסה להיות נחמד לילדים שלי. אבל בעיקר אני חושב שאני מטביע את עצמי כמה שיותר ביוגה. בגלל שאני מרגיש שזה כל כך משפיע עליי כל כך טוב, אז שאני שומע וקורא ואני עושה מדיטציה אני צורך את היוגה, היא משפיעה עליי נורא, אני מרגיש משפיע עליי נורא טוב, אני נורא מקיף את עצמי כל הזמן בעשייה כזאת גם. אנחנו מתרגמים עכשיו את הספר, את ההדיוקרפטיביקה, אני מתעסק, גם אחרי שאנחנו מדברים פה, ניגש לעוד שעה של זום, של קריאה בטקסט, אז אני כאילו מקיף את עצמי כל הזמן ביוגה, ואז ההתמכרות, אני כל הזמן על החומרים האלה של היוגה, וזה מאוד, עושה מאוד טוב, לי עושה מאוד טוב. אוקיי, מעניין. טוב. אבל לא כולם אוהבות לקרוא, מה אתה היית ממליץ? לראות סרטים? לראות יוטיובים? יוטיוב הוא מקור בלתי נדלה של אינפורמציה. אני רואה שם את איינגר מלמד שיעור, אני רואה שם את, לא יודע מה, את רמנה מהרישי, אני רואה שם את ניסרגת המהראז', אני רואה שם מורים ליוגה מאוד מבוגרים שמלמדים באונליין. זאת אומרת, אני חושב שזה מה נורא יפה באונליין, שבעצם יש המון אינפורמציה גלויה שאפשר ללמוד ממנה שעות. רמדס, מי שמכיר, מורים רוחניים. כן. האמת שאתה שולח הרבה גם במייל, למי שנרשמת למייל, אז היא תקבל ממך הרבה המלצות צפייה, האזנה. כן, אני אוהב לחלוק לינקים, כי אני צורך את זה, זאת אומרת, אני צורך איזשהו אינפורמציה או באודיו או בלראות או בקריאה. אוקיי. ואולי דבר אחרון, בילוי בטבע, אני ממליץ. פשוט ללכת ולבלות בטבע באופן religiously. ממש, לקבוע יום, שעה, ללכת, כמו נחמנים. אתם יודעים מה נחמנים עושים? יש להם שעה התבודדות כל יום. הם אמורים ללכת ליער ולדבר עם אלוהים. עכשיו, זה קצת נשמע סכיזופרני, אבל זה כמו פסיכואנליזה. אם מישהו עושה פה פסיכואנליזה, אני עשיתי תקופה, ושוכב על הגב ומדבר לתקרה. והנחמנים הולכים ביער ומנסים לדבר עם אלוהים. וברגע שאתה מדבר את זה, אתה שומע מה אתה אומר. אני לא צריך לדבר ביער לעצמך, אפשר ללכת קצת ביער, אבל ברגע שאתה הולך בטבע, יש לך רגע זמן של רפלקציה. ואני חושב שזה... והטבע, כמובן, הוא מרפא. למי שחי בעיר זה חובה בעיניי. כי לפעמים זה סוגר, החיים סוגרים עליך, ולראות אופק או לראות טבע זה דבר מאוד מרפא. obviously, אבל מה שאני מדבר על religiously, זאת אומרת, באופן מאוד קבוע ללכת, למרות שאין כוח, לטבע. אני רואה אותך, מעלה תמונות עם הכלבה. עם הכלבה, כן, היא מוציאה אותי, זה הברכה שלי, אבל עדיין, אני תמיד חיפשתי את המקום הזה של לתת מהמרובה של הדירה, ומהעיר, שגרה בעיר. שמתי פה לינקים לכל הדברים, לקבוצת הוואטסאפ שלך, לאתר, לאינסטגרם, אז כל מי שרוצה יכול להתקדם. אני ממש ממליצה לעקוב להירשם לתפוצה. אייל הוא לא מהאנשים ששולחים מלא מיילים, בינתיים. נכון, אנחנו עובדים על זה. שאני אצליח לשנות את זה, אבל בינתיים אפשר ליהנות ממה שהוא משתף ומלמד. מישהי כאן שאלה שאלה שאולי אפשר לסיים איתה, מה השאיפות שלך לעתיד?
אני אתחיל בבדיחה, לעשות מלא כסף, מהמם. רק בשביל, את יודעת, רגע, מה אני רוצה בעתיד? כן. מה השאיפות שלי? זה להיות בריא ולהיות עם הילדים שלי כמה שיותר זמן, זה אחד. הלוואי. והדבר השני, אם נדבר רגע על עצמי, זה להיות יותר ויותר חופשי, אם אני אקרא לזה להיות שקט, או להיות יותר ביוגה. זה תהליך שעם השנים אני רואה שבאמת זה קורה. אז אני מקווה שזה ימשיך ככה, מהמם. ימשיך ככה. שאלה אחרונה לפני שנסגור, מישהי רוצה לשאול? מתי אפשר פעם הבאה לראות אותך בתרגול, אם מישהי רוצה? יש איזה סדנה קרובה שאתה רוצה להגיד? תאריך, אם יש סדנה או ריטריט שאתה כנראה בתחילת אפריל, תחילת אפריל, תחילת אפריל. או באותו... במונש יהיה במדבר. אוקיי, אז בימים הקרובים אני אדע. נעדכן. טוב, תודה רבה לכולם. תודה תודה רבה, ליה יאיר. שהזמנת אותי. תודה לכל מי שהגיע. הרבה הצלחה. אני מקווה שנתתי פה קצת השראה לעסוק בזה וללמוד את זה ולהיות זה. ולהעלות סטורי. לעוד סטורי. ואי אפשר שלא, שכולם יחזרו, אין לי מה לומר יותר. כאילו, אני כל פעם לא מזכיר את זה כדי, אנחנו מדברים, אני הרבה פעמים אנחנו עושים עכשיו המון דברים כדי לברוח מהמחשבה על זה, אבל אנחנו צריכים לזכור את זה. אה, הרבה תודה. תודה. נמסטה. תודה רבה. תודה רבה. תודה. תודה. תודה תודה. לכולם. תודה רבה. בהצלחה. תודה רבה. ביי ביי. עכשיו יש אפטר פארטי. נכון? רגע, בוא נשים את המוזיקה. יופי, אני רואה שהן מצטרפות אליך לקבוצה. כן, אני לא עם טלפון. בסדר, אחלה. תודה על ה... כן. אני לא יכול לעשות את זה לבד, לדבר ככה לבד, אבל אני אלמד, אני אלמד. זה עוד מוקלט, אה? יופי. זה ככה יהיה לסוף כזה. לא, אנחנו לא, נערוך לא, את זה. אחלה, לא, לא, נחמד. זה בסדר גמור. בסדר, כן. אז כן, ליה, תודה, אז נדבר אחר כך? נדבר, כן. תודה, אייל. תודה, אמר. מעולה. צ'או. ביי ביי. תודה, ביי. זאב, אתה פה? היי, מה שמע? היי, בסדר. אני יכולה לסגור את הזום? אני רואה שאתה עדיין כאילו מחובר. כן. זה בסדר, זה נכון, זה יהיה בסדר אצלך. רגע, מה? סיימנו. הוא סיים בדיוק? כן, סיימנו עכשיו. מעולה. אז אני סוגר. רגע. כן, היי. יופי.